כן. איך התחושה עכשיו? פשוט מטורפת. מאחורינו הפרות הראשונות, פה מאחורי הקבוצה של הפרות בהיריון, שם הקבוצה של הפרות הנחלבות, מה שנקרא מבקירות. התרגשות, לחץ, הרבה זיעה, הרבה לחץ, אבל מרוצים. פותחים את הרפת של באר מילכה, רפת באר מילכה, הרפת החדשה, היום יוצאת לדרך. הנגלה הראשונה של הפרות הגיעו. כשהנגלה הזאת הגיעה, אז נתחיל את הסיפור מההתחלה. בשנת 2009, בהשתדלות של אנשים טובים, קיבלנו מכסת חלב לבאר מילכה. ברגע שקיבלנו את מכסת החלב, הקמנו צוות שיתחיל להתעסק בנושא רפת חלב, כי לא הכרנו את הנושא, היינו צריכים ללמוד אותו. לקחנו רפתן ותיק ש... יראה לנו את הדרך, והתחלנו ללמוד את ענף הרפת. בשלב שני יצאנו לתכנון, עשינו תכנון של הרפת, ובשלב השלישי, בתחילת בסוף 2011, הבנו שאנחנו צריכים להתחיל לבנות את הרפת. לצורך כך גייסנו את חברת פרויקט בר, שהם ההתמחות שלהם, זה בבניית רפתות, ואחרי זה ליווי הרפתות. בעמדת הרפת על הרגליים, שזה הדבר הכי חשוב. גייסנו את החברה, ויחד איתם התחלנו בבניית הרפת. עבודות עפר התחילו פה בראשון לנובמבר, והיום, אחרי פחות משנה, אנחנו למעשה קלטנו את הפרות הראשונות, ובעזרת השם ובהצלחה, היום אנחנו מתחילים לחלוב, ונקווה שתהיה רפת מוצלחת, ושבאמת בסופו של דבר נמצא את כל השטח שאנחנו יושבים עליו, כשהחלום שלנו להגיע באמת לאלף חולבות ברפת הזאת. קודם כל, תמיד שפרות מגיעות לעסק חדש, אז אני מתרגש. למרות שנפל בחלקי לא מעט פרויקטים בחיים להקים, וזה לא משנה אם זה אלפים או 250. גם 250 זה יותר מרגש אותי, כי זה פה, גם מבחינה אידיאולוגית חשוב שתקום פה רפת, וחשוב לי שיהיה אמצעי ייצור חדשים. ואני שמח שסוף סוף, אחרי הרבה מאמצים ותלאות, אנשים לא כך מבינים כמה מאמץ הושקע פה על ידי אלון, והצוות של באר מילכה, וכמה תעוזה לקחת ולעשות עסק כזה בבאר מילכה. וסוף סוף אני שמח, אתה רואה את הפרות שהן קיימות, עובדות, וברוך השם. אני רוצה לברך את תושבי באר מילכה על ההצלחה הבלתי רגילה להקים רפת ברמה כזאת, באיכות כזאת, באזור פתחת ניצנה. זה לא דבר שרואים כל יום, ואני מאמין שהיתד הזאת, שנתקעה עמוק עמוק באדמת פתחת ניצנה, תביא לענף מאוד מאוד גדול באזור ולשדרוג החקלאות בצורה מאוד מאוד משמעותית למתיישבי האזור. המחשבה הראשונה שעולה לי באה מהמקום שזאת התשובה שלנו. אנחנו זה תושבי המועצה, תושבי פתחת ניצנה, למה שקורה בצד השני של הגבול. ככל שהמצרים מגבירים את הלחץ, ככל שהמבריחים נכנסים, ככל שהמאגרים עוברים, התשובה שלנו זה להעמיק שורש באזור גבול מצרים. אז חקלאות אנחנו עושים ועושים טוב, אבל רפת זה פרויקט נוסף ומשמעותי שמחזק גם מבחינה כלכלית
וגם מבחינת אופי התעסוקה את מה שקורה בפתחה. זאת ההזדמנות להגיד תודה באמת לכל מי שהיה שותף, והיו הרבה מאוד שותפים. וזה גם הזדמנות להגיד תודה לפרות שהסכימו לבוא אלינו לנגב ולהיות במקום המיוחד הזה. זה 40, לפני 40 דקות, חליבה ראשונה מהפרות הראשונות, 20 פרות נחלבו, קיבוץ אייל וקיבוץ נגבה, זה הפרות הראשונות שלנו. סך כל 20 פרות נחלבו, בהחלט סוג של לחיים, חלב מאוד טעים. וזהו, יהיה לנו עוד הרבה. היום 178 ליטר חלבנו, מדוד, פחות כוס אחת. מדהים.